שלום חברים, מה שלומכם? היום אני רוצה לארח כאן מישהו שאתם בטוח כבר מכירים. הוא רק בן 23, והוא כבר כוכב הרשת החרדי הגדול ביותר בארץ. הסרטונים שלו מגיעים למאות אלפי צפיות. מלך. היי. היי. איך אתה מתמודד עם השם מלך? איך חיים עם זה? באיזשהו גיל אתה מבין שאין דרך להצדיק את זה, אז אתה פשוט עושה פרי סטייל ומה שיצא יצא. זה לא חריג אבל. כאילו כבר נולדת לגדולות, אתה מבין? אמרו... או שלא. או שהם אמרו, זה כל כך בינוני, ולפחות שם שיהיה לו. זה אנחנו יודעים כבר שבינוני אתה לא. והנה אתה פה, שאתה יודע, הקהל שלי זה לא כאילו הקהל החרדי בהכרח. נכון. התחלתי מיוטיוב, לא מיוטיוב, מפייסבוק יותר נכון, מהאינטרנט. וזה היה אסור, זה היה כאילו, זה לא משהו שנכנס אלינו ו... מוקצה. בואו, יש לכם במרכז הסלון. לא, זה לא קורה. גיליתי את הפייסבוק ממש ממש מוקדם, ולא יודעת, התחלתי לכתוב והעליתי כל מיני פוסטים. אנונימי, זאת אומרת, אנונימי. תמונות? אנונימי, אין תמונות שלי, אין את השם שלי. אני זוכר שכשפייסבוק חסמו אותי, ובעצם הוציאו אותי מהארון, כאילו גרמו לי להיות בשם. למה הם עשו את זה? כי הם כאילו חסמו יוזרים פיקטיביים, אז תקופה. אני זוכר שדודה שלי, שעקבה אחרי, הגיבה לי, זה אתה? זה כאילו זאת הייתה הרמה, אף אחד לא יודעת שאתה אני. ביום שפנו אליי מכאן, וביום שזה נהיה קצת יותר גדול, אתה מבין שלא כיוונת לשם. זאת אומרת, אני בראש שלי אמור להיות איש פרסום בכלל, לעבוד במשרד, לשבת במחשב ולהגיד לתקציבאית שאני צריך את הבריף הבא. כמו אבא שלך. כן, אני עושה את הקטע שלי, ואם בא לי לטוס לאירוויזיון, אני טס לאירוויזיון. ואם בא לי לעשות ולוגים לקראת גיוס עם מטווחים ועם כושר, אני עושה פשוט מה שבא לי. ומישהו מתחבר לזה ואוהבים את זה, אז כאילו... זה כאילו דבר משלם, כנתי. לא יודעת, אביגדור ליברמן, אתה יודע, יכתוב עליך, יגיב לפוסט שלך, יצייץ, שזה יגיע לשם, שפוליטיקאים... בוא נגיד שזה הכי פחות מפתיע, פוליטיקאים. כי כאילו קרא להם, אוקיי, אבא שלו גבר רצח והוא היה איתנו סבבה, אז בואו גם יהיה איתו סבבה. אבל מה אותי, כשאתה רואה טלוויזיה בסתר ואתה כותב בסתר, יש איזה פחד שמה יקרה? אם הקהילה שאתה חי בה תגלה את זה? אם הם יגלו. מה יקרה? תמיד החשש הזה קיים, אצלי הוא לא היה קיים בגלל ההורים. בגלל שהיה לי גב מהם, באמת, גב טוטלי. הם ידעו שזה קורה? כן. כן, הם מכירים אותי מאוד, אז ידעתי שלא משנה מה הקהילה תגלה או מה הישיבה תגלה, יהיה תמיד גב, וזה תמיד היה אבסולוטי. מלך של שבת. וואו, נורא נורא שונה. שונה ממלך של שער שבת. נורא שונה, כן. אני באמצע השבוע מאוד תזזתי, מאוד מאוד מאוד. אני כל הזמן נוסע, הולך, קופץ, חוזר, אני לא רגוע לשנייה. ובשישי שבת יש בי מין רגיעה שאני כל הזמן עם הפלאפון ביד, נגיד באמצע השבוע, ובשבת אין לי את ה... פיתוי אפילו לגשת לזה. היה לי מאוד קשה להבין את זה בהתחלה, שזה אשכרה קורה, זה אשכרה נכון, שזה לא מפריע לי. ובמוצא שאני לא רץ לתפוס את זה ולהספיק כל דקה. הרגיעה הזאת כל כך נכונה, ואין אותה בגיל שלי בכלל. אז למה כאילו, בעצם... הערבוב הזה הוא אמיתי. אז מאיפה זה הגיע? הרצון שלך כן להתחבר לעולם החילוני? תראי, אני גם לא לקחתי רפרנס. זאת אומרת, כן לקחתי עולם והרבבתי אותו מקסימום. תראי, אין אף אמא חרדית שמדליקה נרות שבת. שמה ידיים על עיניים ומתפללת שהבן שלה יהיה כמוני. אני לא השאיפה שלך. אתה אומר משפטים קשים. הם משפטים קשים כי אני אסביר לך למה. אני חושב שלא משנה איזה רב תקחי על המפה, יש נשים שמתפללות שהבן שלהם יצא כמוהו. זו הדמות, בזה הם נתלים. אני אולי לא נתפס בעיניהם כמשהו שלילי חלילה, אבל גם לא השאיפה. אני מאמין שיש פה לפחות חילוני אחד במדינה שמסתובב, ואומר, אני מכיר קצת יותר חרדים בזכותו. אבל זה חשוב בגלל. לך? אתה עושה את זה כן, כי כן, זה מה שחשוב חשוב, לך? לא כי זה מה שחשוב אוקיי, לי. אוקיי, אתה פשוט נהנה אני מזה. אני נהנה, ואם זה הערך המוסף, זה מדהים בעיניי. אני רוצה לשאול אותך, בגלל שאתה מכיר את שני העולמות, יש כזה פער וקשה לראות את זה, לאנשים שמחוברים דווקא לשני הצדדים. יש, אני לא רוצה להשתמש במילים קשות, כי זה אתה מעציב אותי. אבל יש שנאה, וכל אחד, אתה יודע, כולם קיצוניים, החילוניים, מסתכלים על הדתיים, כאילו הם באמת, כאילו הם אלה שאחראים לכל הרע במדינה. וכנה להפוך, גם לפעמים החרדים מסתכלים על החילונים. ברור. מה יהיה? אני מאוד אופטימי. כן. בעניין הזה מאוד. אני לא מדבר עכשיו על להבין השקפות עולם, כי אין, לא נוכל להסתדר בעניינים האלה. אבל בפרקטיקה, בבוא נדיין לפחות נורמלי, זה לא קורה, וזה יקרה. הדור שלי נמצא באינטרנט ורואה חרדים ורואה ערבים ורואה דרוזים ורואה צ'רקסים. מתי יצא לכל ישראלי שמתהלך לדבר עם בחורצ'יק חרדי פתאום? מי זה? מה הוא? איך הוא? הוא מדבר איתי בעברית כאילו? הוא משתמש בשקלים? כן, הם כולם
אתה יודע מה אותם בני אדם. אבל אתה רואה את עצמך כשאתה תהיה אבא, מתישהו, אתה יודע, מלך, מתישהו? כן, בקרוב, אני חושב שזה בקרוב. כן? כן. סיפרתי לך שאחיינית שלי ילדה, אחותי הקטנה, וזה כאילו, זה דברים שקורים, זה לא עובר לידך. זה לא עובר לידך, כי אתה אומר, בצד אחד זה מרגיע את אימא, כמו שאמרת. ברור, מה זה, יש לה מלא את הסוכה. יודעים לה כל הזמן. קח את הזמן, עד אחים השמלך אומר, קח את הזמן. יש לי זמן, הכל טוב, זה נכון. זה באמת מרגיע אותה, אבל אותי לא. כן, זה בדיוק, השלושה זה מתחיל להלחיץ אותי. כי אני רוצה הרבה ילדים. כן? אני רוצה, לא יודע, 10 ילדים כזה. באמת? כן. מישה אחת. וואי, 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 וואי. הייתי בפגישת שידוך פעם אחת, לא צלח, בשום צורה זה לא... היה אירוע מאוד מביך. היא הייתה גרה בדרום, ונסעתי אליה. חרדית. חרדית. וההורים שלה כבר הגיעו איתה לפגישה. לפגישה? וכאילו, מה רמת המחויבות לדחקה? איפה ה... אבל זה... איך הורים מגיעים? שישבו בפגישה? הם נכנסו אחרי זה לפגישה. אבל גם לא היה לי נושא שיחה משותף איתה כל כך. הייתה מבוכה רבה. ואז בחזור הביתה, לא רציתי להגיד לא, להתקשר עכשיו לשטחנית, זה כאילו עובר צד ג' ואיך שסיימתי לחשוב על איך אני עושה את זה, התקשר ואמר כזה שזה פחות נראה לה מתאים. והיא חסכה לי יופי, זה היה מדהים, היא התעשה אחרי איזה חודש עם חבר. שזה דווקא, זה קורה מלא. כן, כן, אומרים שכל שידוך שמציעים ממך מקרב את השידוך האמיתי. ברור, כל לא מקרב אותך לכן. נכון, נכון. יש לי חברים שהם זוגות מעורבים, וזה קורה. אני חושב אפילו שזה טוב באיזשהו מקום. זה יוצר קושי, זה פחות חלק, אבל אהבה פתאום מתפרצת. אני לא יודע. אבל ב', אני חושב ששברתי כל כך הרבה דברים שאמרתי לעצמי, אין מצב שאני אעשה. שמי אמר שזה מה שישבור אותי, את מבינה? אני בכלל סקרן לגבי העתיד, איפה הם ילמדו הילדים שלי, איך הם יראו. יש דברים שמבחינתך זה ייהרג ובעל יעבור, או שאתה כבר אומר, אני באמת יודע שהחיים חזקים יותר מהכל, ווואלה, לא יודע. תקשיבי, להתאהב במישהי חילונית ולדרוש ממנה עכשיו שהבית יהיה כשר פרפקט, וששבת יהיה פרפקט, ושחגים יהיה פרפקט, זה קצת מוגזם. אני אמרתי לך, אני מכיר זוגות כאלה, וזה בדרך כלל קרה או אם מישהו חזר בתשובה, או אם מישהו יצא בשאלה, וכשזה לא כזה, זה מאוד מאוד חריג, והאהבה שם היא כאילו יוצאת אותו. הסיטואציה שקורית כרגע קורית, תשמח בה. תודה שבאת. זה היה לי עונג.